שמי תמר אלמור, אני פרופסור למנהל עסקים, וגיליתי את הסטודיו בוטיק של אלי מזרחי לפני כמה שנים. כשהגעתי לסטודיו, הייתי בעיקר פרופסור, אשת עסקים, סופר עסוקה, אין לי זמן לשום דבר. הייתי יותר כבדה ממה שאני היום. ואני זוכרת את השיחה הראשונה עם אלי. תשמעי, תתחילי לרקוד פה. לא צריכה יותר, לא דיאטנית, לא פסיכולוגית. הכל נמצא אצלנו, ואני חייבת להגיד, אכן היה כך. מורים מדהימים, יש אפשרויות לרקוד בבוקר, בערב, השיעורים פרטניים, וזה באמת נותן הרבה מאוד גמישות. המורים מאוד מאוד מתודולוגיים, מה שלי מאוד חשוב. כאדם שבא מאקדמיה, אני רוצה ללמוד בצורה מסודרת ומאורגנת, וגם ללמוד את הריקוד שלב אחרי שלב. לי זה מאוד מאוד מתאים. זה שינה לחלוטין את החיים שלי. אני באה מעולם של גברים, למדתי כל החיים שלי בעצם להיות מאוד גברית, ופעם ראשונה שבאתי לסטודיו אמרו לי, תהיי אישה. ולי זה לא פשוט להיות אישה. ברור שאני אישה, אבל להיות נשית, ללבוש שמלות, להתאפר, אני זוכרת פעם ראשונה בתחרות, היה נראה לי הזוי איך שכולם לבושים, והיום אני כל כך בתוך העולם הזה. זה פשוט שינה אותי באופן אישית, אני היום הרבה יותר נשית, יותר רכה. אני נהנית יותר להיות אישה, אני שינית את צורת הלבוש, אני עומדת אחרת, אנשים אומרים לי שאני נראית הרבה יותר טוב. שואלים מה עשיתי, אם עברתי ניתוחים פלסטיים וכך הלאה. באמת, עבר עליי שינוי מאוד מאוד מהותי במשך השנים שאני פה. לכן אני ממליצה לכולכם להגיע לסטודיו בוטיק של אלי מזרחי. החוויה היא מדהימה, וכמעט כל אחת שאני פוגשת פה ועובר את החוויה בסטודיו, עובר את השינוי הזה, השינוי המדהים, ואני מאחלת לכולכם לעבור את השינוי הזה יחד איתנו.